לעשות את הדבר ולכן אנחנו בשמחה נשמח לבוא ולעזור לכם, אנחנו תמיד פה ולכן בשמחה אפשר לשמות אליי, אני אשים בוואטסאפ אני פעם אמרתי לך מאוד, אני למדתי הרבה תודה רבה. תודה רבה, זה היה מאוד מאוד, ממש פרק. ואני באמת עשיתי מיליוני קורסים. ממש, כן. איזה יפה. איזה כיף. קורס ראשון שלי. קורסים של מתי, מאוד שעשיתי את זה הרבה חיים. ועוד לא הרחת אותנו. נכון, נעשה את זה בהמשך. אני חושב שתברא את החבר שלך שבוע בבית. זאת אומרת, תוצאה של הקורס הזה. מדהים. מדהים. זה לא הדבר הזה, אלא החשיבה, ההתקדמות. יפה, זה פלייר בעצם? מה? זה פלייר, זה מגנט? זה פלייר, זה חלק מעסקה עם חנות שמכרת כאן שוקולדים היא מצוירת כאן בסוף הרחוב, אבל הרעיון גם היה לך מנסה לזום לאט, אפשר עוד שעתיים אתה לא רק מדבר ונותן להקשיב אני למדתי שמה שהיה לי בראש בכלל לא היה מובן לאף אחד זה כבר היה שבל לדעת נכון נכון, שם מסוים, מבינים את זה. הצעה, הצעה, הצעה. כן. היה לכם גם איזה שיתוף פעולה עם הבנכן, שוקולד אני שווה עם הציורים שלו. לשבע שנים, אני שכחתי מזה. אני לא זוכרתי. לא, אני פה ממש נכון. טוב, אז אני אגיד גם ש... אני אגיד באמת, אני אשלח לכם את המשובים. יש מישהי שתתקשה עם אלה להשלים את המשובים בגוגל פורמס? לענות. הם יודעות כולן בגוגל פורם, אז אין שום בעיה. את כן, את כבר עשית לי כמה פעמים בגוגל פורם. אני עשיתי בגוגל פורם. תמלי בשבילי. הנקודה בדברים האלה שצריך להיות יותר ספציפיים. אתה יודע כמה אנשים אנחנו לוקחים מהם קורסים ושומעים וכולם מבקשים פידבק וצריך להיות יותר ספציפיים. כי גורה יכולה במכה אחת להוריד לנו איזה 3-4-5 קול קורא ומבקשת פידבק על כל מיני דברים. אנחנו לא שם, אני לא שם. לא, קולות קוראים בקבוצה כשאני מעלה, זה כאילו כשהם מגיעים אליי, אני ישר מעבירה, כי יש להם זמן קצוב, אני רוצה שתיכנסו אליהם כמה שיותר מהר, מי שמעניין אותה. אבל פידבק אני מבקשת, תגיד, על חנוכה, על פסח, על סוכות. זה לא ברור. מה לא ברור? אני אומרת שאני תופסת את עצמי די מתקדמת בטכנולוגיה, וזה לא קשה לי להבין לפעמים, בדיוק למה אני שולחת את הפידבק או יש כל מיני דברים זה הכל גם פורק זה דברים מוכנים והשפה היא שפה אחידה ולפעמים זה נורא מבלבל תסתכלו לי, אני אמנם לא את 18 לא, אבל יחסית את ממש בסדר גמור עם טכנולוגיה מפה מכל הקבוצה הזאת, הכי טובה. ואני מרגישה מבולבלת. למרות שהיא מביאה לפעמים 200-300 לייקים, את מבחינת ה... אני אצטרכת את... לא, באמת, זה נכון. אני לא יכולה, בחיים אני לא אשיר כמו שמה זה אפשרה. בחיים, אני לא ראה בשמלות כאלה. ניסיתי? שלא שלא ניסיתי? יש מתמונה. ניסית לתופס על פח שמות כמו? אני מפחדת. אני רוצה להגיד שראיתי שבוע שעבר פטן חדש לי בפח שמות. פותחים בו חלון, שמים בפנים פרימוס, ועל זה שמים את הסיר לשבת. עשו פלטה מהפך שמן שלך. לא, אבל יש לי, אני יכולה לעשות עוד משהו שאפשר לעשות מפחי שמן. אבל באמת, זה לא יודע ממש, גם אנחנו כבר תמיד, זה תמיד, זה שבשטח שאנחנו כל הזמן נפשן. כן, מעולה, ובאמת, זה היה ממש מקודם. זה גורה. זה הסיבה שגם הבאנו את גורה, שהיא... כן, היא גם מכירה אותך מלפני זה, תבינה, אני ידעתי, לא, זה ילדה, אני צריכה, לא בסדר. כן, זה היה ממש, זה היה ממש ממש מוצא. מעולה, יופי, ממש טוב לשמוע. תמי, את מתחברת? אני לא רוצה. שבאתי לסדנה כזאת, הראשונה שלי. תיכנסי לקבוצה, תיכנסי על הלינק. מה? נכון שזה עשה טוב? תמוכות להרבה סדנאות, וואו. היא אלופת, סליחה, היא אלופת העולם בסדנאות. אז אני אגיד מה? ושלמתי. כמה קורסים שם ופה. יש לך כחול, תלחצי פשוט על הכחול. אני אגיד שבאמת נטה פה ואני כן רוצה ש... כן, join a meeting. ולכן אני רוצה שבאמת, אני אשמח שנמקד את זה לעשות, כי באמת יש לכם הרבה דברים בכיף. הוא פותח לך משהו. רגע, אז שנייה, אני אציג את נטה ובאמת אני אתן לה לתת לכם את כל העושר הדיגיטלי שיש לה. נטה היא מרצת הדיגיטל
אחת ממחלות הדיגיטל אצלנו, ואנחנו מאוד שמחנו להביא אותה אליכם, שתוכל באמת לעזור לכם, לגשר את זה, לבוא וללמד לכם כל מיני טיפים חשובים, או כל מיני דברים שיכולים להיות מאוד משמעותיים בשביל העבודה שלכם. נעשתה הרבה הכנה, גם עם גורה לפני כן, וגם הרבה שאלות שלכם שהגיעו אל נטה, והיא קיבלה אותן, ולפי זה היא בעצם כיווננה את ההרצאה הזאת. אני אגיד שיש פה תעודות סיום של הסדנה, אז אני אחלק לכם את התעודות. אתה גם תבלבל אותנו עכשיו, אם אתם צריכים לדעת תעודה למה קיבלנו? מה, בלי מבחן מקבלים תעודות? סליחה, היו לכם מבחנים כל הדרך. לא ביקרתי לכם. אתה רוצה... עכשיו מה ששלחתי לך, את יכולה להקליק רק עליו? אני אשמח מאוד. תודה רבה. איזה יפה. בוואטסאפ שלחתי לך. ויש לך וואטסאפ במחשב? אני יכולה להראות. כשמישהו שואל, אני יכולה להראות לו. אוקיי, אז אני אשלח לך לאן, לאימייל? אני לא עושה. למחשב, את תראי את זה באימייל? אין לי מקום, אבל אני כן יכולה לשלוח ולהראות שמישהו ספציפית שואל לגמרי של דליה. ג'וין מיטינג, תקליק לג'וין מיטינג. אני גם רוצה. מתי? אתה כותרת. עשה לי סבר מתי גם הקולה, כי את בנייה. אז אני לא רוצה לקחת עוד דוגמה. את רוצה לראות אותה? אז בואו רק נעשה תמונה אחרונה. יש לך וואטסאפ על המחשב? עם התעודות שלך. אוקיי. יש לך זום על המחשב? רגע, אני רק רוצה שנייה כאן. אז רגע. אני לוקחת לי אחד. רגע, אביאל, אני צריכה לחבר את תמי. אני רואה, זה לא מגיע לי אחד. חי, אני שכנה שלך, לא מגיע לי אחד. אני גם רוצה אחד. אני קצת יודע שלי. אני גם רוצה. רק קרה עם התעודות. רגע, אני רק חייבת לחבר את תמי. שיהיה גם מה למצוא. איתנו גם ביביאן. אוקיי, איך מצטלבים? מחזיקים את התעודה. אני אעבור פה לאחורה. שמי שלחתי לך באימייל, תפתחי את האימייל, תראי אם קיבלת. זה ציור בתקופת הקורונה. איפה? רגע, תביא את הציור, בואי נחזיק אותו. לא, את התעודה צריך. אתה רוצה אותנו לפנות, כל אחד מנסה. איך שנוח לכם, לשבת, בצורה. הנה, בואי מזל לכאן, כי אני מנסה לחבר את תמי. אני אמרתי שם שאני לא יודעת. זה טלפון שלך? אתה שולח אחר כך בקבוצה? כולם מסתכלת פה, אפשר לחייך. 1, 3, 4, 5, 6, 7. ואחד האורח, האורח. כן, אני פשוט מנסה עם תמי להתחבר. תמי, מה המצב? הלו? מה עם תמי? איפה תמי? שלחתי לך במייל, כן, שלחתי לך במייל. זה מצורה לתמונה, יש לך איזה תמונה תיתן. רגע, שלחתי לך אימייל, תמי. 3, 4. איך? שלחתי לך אימייל. תודה רבה, אביאל, איזה כיף. רגע, תמי. תפתחי את האימייל. פתחת את האימייל. כמה? מתי זה קורה לך? מתי זה קורה לך? לא יודעת, אתה למחשב? פתחת את האימייל על המחשב? מעולה. טוב, אז בנות, אני צריך לדעת. תודה רבה. תודה רבה. אתם בידיים מאוד מאוד טובות. תשאלו את הכל. תדחו כל מה שאפשר לקחת, כי היא יודעת הרבה והיא גם יודעת להעביר את זה בחן. יש לך את המצפון, מצילה חלן? לחלה, כן, בטח, יש לי גם. את האימייל שלך על המחשב? אז בהצלחה בנות. אז בואי תתחברי מהיד. בסדר, אם את לוחצת על הנייד בוואטסאפ, אם את לוחצת על הנייד, על הליק בנייד. טוב, אז נעים מאוד, בואו, אני אפרט שאתם תעשו לי, גם אני אחרי הקורונה, שלחתי לך בוואטסאפ. והגרון שלי באמת טובו, אבל לא באמת טובו עד הסוף. אז אני עולה על ריכוז ושקט. בנות, פתפקת את הניות. קשה להשתית משהו. כן, אה? טוב, אז אני נטע הדר יצחק, אני מרצה ויועצת עסקית במתי. התחום העיקרי שלי זה דווקא תחום השיווק בווידאו, משם התחלתי בעצם בתוך מתי, אבל אני גם נוגעת בכל נושא של אסטרטגיות שיווק, של כתיבה שיווקית, של שיווק בפלטפורמות דיגיטליות כמו פייסבוק, אינסטוש,
שיווק ממייל, וואטסאפ וכן הלאה וכן הלאה, כל סל הכלים הזה. אני מודעת לעובדה שאני מדברת מאוד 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 מהר, אז תרגישו חופשי לעצור אותי ולהגיד לי לחזור ולהגיד לי לעת, אני גם כזה אמרתי לעצמי שאני צריכה ללמוד לדבר לעת יותר, אז אני לא יעלה אם תגידו לי את זה. מזכירי את התליה עם הדיבור שלה. אלמור? התליה אלמור. גם הבת שלי. אני מקווה שזה לטבע. בבוקר אני עוד מבינה אותה, בערב כשאני מפת כזה. אני את מסירה את בחורי הישיבה שמדברים מאוד. ההבדל הוא שהתליה מדברת מאוד לאט, אולי באותו סגנון של הנאיבי היותר חמוד הזה, אבל... את יודעת כמה אני עונה לטלפון ואומרים לי איפה אימא? את לא מבינה את זה. את לא מבינה. כל הזמן איפה אימא? אני אשתגעת. דברים על חמש, כן, גם לך? איפה אני מדברת? כמו ילדה קטנה. יאללה, את מבינה מה זה? אותו דבר. לא, אני אגיד לי סליחה רגע שאני אהיה פה, אבל אני רוצה לראות את השאלות ששלחתם לי. אז נתחיל מתייחסות השאלות ששלחתם, ומשם אנחנו ככה... אני יודעת לך, עכשיו אנחנו נתקדם. שאר הנושאים הדיגיטליים שרלוונטיים לכם. אז אנחנו נתחיל ככה, אני מבינה שזו שאלה של רותי לפי החלוט של עריכים. אצי ידוע כפונה לקהל חול, ואכן עד היום כל הזמנות שהגיעו להיום מארצות הברית, מעוניינת לאפשר גם ישראלים לקנות עבודות שלי דרך האינטרנט, אבל נרתעת בשלב זה מפתיחה וניהול שתי חלק עבודות של מספר מקוון. האם יש אפשרות לחבר את חנות האצי שלי לדף העסקי בפייסבוק ולאינסטגרם באופן אישי? או, כן, זה ספה שאלה. כן, אני אסביר את הכל. האם זה יוכל גם להתאים לישראלים? כן, כיוון שבעצם המחירים שלי כולל משלוחים לארצות הברית. אז זה עכשיו יש להם משהו חדש, אומרים שאפשר לקטור מחירים שונים. לדעתי, אף אחד פה לא הבין משהו. אז מעולה, אז לא, אז הנה, אני אעשה תרגום. אני כאילו קראתי כדי להבין מה מדובר, ועכשיו אני אסביר. אצי זו בעצם חנות לאנשים שיוצרים במו ידיהם שלל דברים. אצי, E-T-S-Y. זה חנות דיגיטלית. אבל יותר קטן, זה כאילו ספציפית לאומני. זה אחד התנאים להיכנס לשם, זה שאת מייצרת בעצמך את הדברים, כאילו את צריכה להיות ה... למרות שיש שם מלא שזה כל מיני... דרופ שיפינג כאלה. אני שלחתי לכם עוד ריטים של... כמו אצי, אבל בינלאומיים כאלה, של אנשים שעושים קראפט מכל מיני מקומות בעולם. אתם זוכרות בקבוצה של אנשים סיפורים, לא מוזכרים? אז כן, אז אחת כבר הרצאה לנושא הזה. וואלה. זה לא, זה אתר בפני עצמו. E-T-S-Y. זה בעצם אתר שהוא כמו שאמרו, כמו AliExpress, eBay וכן הלאה, זה בעצם רשת ישראל. מאוד חשוב להגיד, כי הם עובדים בצורה מאוד חכמה, וכדאי מאוד להיות איתם בקשר. יש אצי ישראל. ממש הכל בעברית, אפשר לקבל גם הדרכה וגם הסברים. זה מאוד עוזרים אחד לשני. אבל זה לא אותו דבר? זה אותו דבר, אבל אצי העולמית, הבינלאומית, סליחה. זה מצוין, כי אני מספר מידע שאני לא יודעת, אני לומדת. זה אתר הכי גדול בעולם. אצי, הבינלאומי? הבינלאומי? בינלאומי, אבל באמת ברמה שאתם לא יכולה לחשוב כמה אנשים נכנסים באותו באמת, עכשיו זה הכל נורא פשוט, נורא בסיסי, נורא זוי ובאמת מאוד מושך לכל אחד להיכנס, רק אנשים לא מבינים את התהליך של כל הכנת החנות, מה כדאי, איך כדאי לה, וזה קורסים ממש גדולים וחשובים שנותנים אותם כאן החבר'ה האלה בישראל, גם בעברית, יש להם גם ספרות והם גם נותנים הדרכה וכל מיני דברים, מאוד מומלץ. כשאני... אז את אומרת זה לא פלטפורמה, את אומרת זה מעין קבוצה שמעבירה שיעורים על אצי של ישראל? יש, לאצי ישראל יש כל ה... עזרים שצריך בשביל לנהל חנות. לא, השאלה שלי עם אצי ישראל זה אתר שהוא כמו אצי, לא, לא, בעברית, לא, או... לא, לא, זה בעצם לא. קבוצה. זה קבוצה, זה קבוצה, עכשיו זה יותר ברור, אוקיי. Okay. יש אגב גם קבוצה בפייסבוק של אירן וייס, שהיא נהדרת ואירן מדהים. זאת קבוצה שהיא באישור אצי העולמית. יפה מאוד. וזה מאוד חשוב, כי יש המון המון נקודות שאני לא אכנס אפילו, אבל אני רוצה להגיד שכשאני פתחתי את החנות הראשונה שלי באצי, זה היה בלתי אפשרי, בלתי אפשרי. זאת אומרת, נורא קל, נורא קל לתוך חנות. Recording in progress. להגיע לתוך חנות. זה לא נורא קל בכלל... אז אוקיי, עכשיו אני רוצה חשובה.
מה זאת אומרת 3 מיליון איש באותו זמן? שפונים אליי? לא, אני נכנסים לאתר, איך היא לוחדת אותם אצלך? שהאט, הדף האישי שלך בפייסבוק, לדוגמה, יהיה ברמת קליטה או ברמת קבלה של כמות אנשים שמפוצצת לך את החנות. את לא יודעת איך להגיע אליהם. איפה להתחיל להגיד להם שלום, מה שלומכם? אה, היו לך כל כך הרבה פניות? לי לא, כי אני לא הלכתי, לא נתנו לך. לא, זה לא ככה, לא נתנו כל איך הם מזרימים, איך הם יוצרים את המשפח הזה שבין דווקא אליהם? בואו רגע, אני מנסה להבין את זה. אז רגע, אז השאלה שלך. השאלה אם זה כבר רלוונטי לשירה, ואני מדברת רק על ישראל. מה זאת אומרת לשירה? יש לי ספר שירה. היא משוררת. כן. אני יכולה לפרסם את הספר שלי בחנות? אני לא הייתי פותחת חנות בשביל ספר בודד, לא. נכון, לא באיזה. יש איזה עלות... אני מאמינה, יש לי מאוד מאוד מוכן. טוב, אז בעיקרון, אי אפשר... את כן השתמשת בזה? את כן השתמשת? אני כן, אני צריך שתפתח את זה, אבל אני גם מאוד רוצה להפנות את זה לקהל הישראלי. זה יכול לעבוד בקהל הישראלי, זה פחות נפוץ. כלומר, קהל ישראלי יותר קונה בחנויות פייסבוק, בחנויות אינסטוש. מרמלדה אפשר לעלות. מרמלדה, יש את קטלוגים של אינסטגרם עסקי שמעלים. זה יותר רק על ישראלי שעובד, הוא לא יתנגד לאצי. כלומר, אם את תפני לקוחות שלך עם לינק לאצי ותגידי מפה אתם יכולים לזמן, אני אגיד, אוקיי, זה האתר שבנתה על עצמה לחנות, הם לא יראו את זה כמשהו קריק. אז זה יכול לעבוד גם פה, אין עם זה בעיה, ואם שוב, אם יש לך אפשרות לשנות את המחירים לפי מדינת היד, אין שום יש, בעיה. כי עד עכשיו לא רציתי שירו אפילו, כן. כי כשזה לחול, זה יקר יותר, זה כולל לשלוח לחול. כן, בוודאי. אז אני לא רוצה שישראלים יחשבו שזה המחיר, ואז רק ירתיע אותם. אז יש לך שם... אז למה לא לכתוב? זה לישראל. זאת אומרת, יש לך שם אפשרות לכתוב את המחיר של המשלוח... אבל יש לך משהו חדש, שאתה כותב שני מחירים למי שנכנס מישראל, הוא רואה מחיר אחר. טוב, אמזון יש להם לענות. אז אוקיי, אז עונה לך השאלה. אז עדיף שתשימי את הקישור, לא לנהל כמה חנויות במקביל, להפנות קישור לשם פשוט, כן, וזה יתקבל וזה... ואז אני שמה קישור גם בפייסבוק וגם באינסטגרם? כן. אין בזה שום בעיה, את יודעת, באינסטגרם את שם את זה שם בביו, כן? כאילו כשנכנסים, אז כן, אז אין בזה שום בעיה, ולא צריך להסתבך עם יותר מדי חנויות והכל. מישהו כנראה פתח לי דף בגוגל לפני שנים, אני אפילו לא ידעתי, אולי לא הבנתי, כבר גם לא זוכרת, בקיצור, פתאום גיליתי שיש דף, מי זה? למי יש דף גוגל? לך! אני בעיתון שם שפתוח מבוקר עד לילה, 7 ימים בשבוע. ואנשים בנים שאומרים, אבל כתוב, ואני לא מצליחה לשנות את זה. איך אני מוצאת אותך? איך את תקלט בגוגל, בדף? אני מניחה שרות חבידיו, תסתכלי אולי, רות חבידיו, רות... אני צריכה לשלוח לתלים. אוקיי, את מתכוונת למה שאת רואה פה? אני אולי אליך לבדוק. אני אבוא לי על החשמל. את מתכוונת לזדה? היא מכה, את אומרת, את עוד לא התחלתי לזה. לא, עוד לא. זה חתני. אפשר להפסיק. לא, אנחנו נגמור את זה. עדי, בואו נגמור. אחרת אנחנו נלך לשם לקחת. אפשר לעצור את זה. זה לא סביב כמו שצריך, לא כתוב במורים. אז אנחנו, אני אדבר את זה. לא הצלחתי לשבות. הנה, שעות הלידות. אני מזה, שעה יותר. היי. כן.
זה בעצם גוגל מביזנס, עשו לך גוגל מביזנס, עשו לך גדולה. זה אמור להיות מובן על ה... זה אמור להיות מובן על ה... זה אמור להיות מובן על ה... זה הג'ימייל או האישי, זה שלי זה לא ג'ימייל. זה עובד עד רגע, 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 זה עובד עד רגע. וואו, זה הכתובת שלי בעצם. האם זה עובד עד רגע, צריכה לקבוד שם זה, ולשאול בעלות עליו. גם זה היה חשבתי שהכל כבר אין הרעש שרצו לצעות זה הזיין שלך נתבעה, אבל הרען זה לא נותן לי זה שאין לי סיפה שלא אז את צריכה להיכנס לחולה ומי תוכל להיכנס לגוגל מהיכולה גוגל העסק שלי זה כאילו אבסוטי אני מתפתח משהו יום יום לשימייל ומי תוכל את מועצת בשר היה מנת לרעיון בצלוח למה? איפה ששואלת על גוגל מיי ביזנס ואני אראה לכם אותו זה חשוב לכולי את רואה פה כמה יש לי למשל היום שאת לוחצת יש לך רות אולי נעשה שיעור אחד רות לכולם לא, זה מה שאני אומרת שחבל שהם לא מקשיבות כי זה רלוונטי גם אליהם בואו נעשה רגע שיעור אחד לכולנו בואו נקשיב רגע לנטע בנות, שמות, שמות חבל על הזמן מה שהיא שאלה עליו נקרא גוגל מיי ביזנס מה זה גוגל מיי ביזנס? יש פה איזה חשמל קרוב לכאן? יש את זה יש מאור חשמל שם יש רגע מעניין אותי יותר נועה לא, אני צריכה שהם יראו את המחשב והכבל שלי הוא לא פוגע ארוך כבל לא ארוך? את רוצה שאולי אם אני אביא לך כבל? יש לך כבל מעריך? כן זה יעזור לשם. מעולה, תודה. דרך אגב, כן. יש לי כזה אתר ששכחתי ממנו לגמרי. את גוגל מיי ביזנס? כן, במקרה. ואז יום אחד, מישהו כותבת לי משהו, ואני מסתכלת עליו נכון. ואז אני רואה שמישהי הכניסה ביקורת על ביקור עצמי בסדנה בבית. לא, ביקורת טובה. בתוך האתר הזה שלי. זה חשוב מאוד, זה לי מאוד מאוד חשוב. ונתנה לי 5 כוכבים. חיובי. מאוד מאוד חיובי, ביקורת חיובי. וזה מוכיח קצת בכל מקום. אמן. מצוין. ולכן אני... בואו נדבר על גוגל מיי ביזנס. זה משהו שמישהו שתכירו. כן. גוגל מיי ביזנס. מה זה גוגל מיי ביזנס? גוגל מיי ביזנס, או גוגל העסק, זה בעצם כשאנחנו מחפשים עסקים, כמו רות במקרה שלנו, ואז מופיע לנו דבר כמוד הזה, זה דרך אגב עונה לשאלה משהי שאלה, אתם מכניסים עסק לגוגל מפס, אז ככה, אוקיי? אתם רואים את זה? בעצם ברגע שמחפשים יש את תוצאות החיפוש של גוגל, אני מסתירה, יש את תוצאות החיפוש של גוגל הרגילות, אבל בצד מופיע לנו איזה משהו אקסטרה ומאוד ממוקד ופרסומי כזה, שאפשר לראות בו תמונות מהעסק, אפשר לראות בו מפה עם הכתובת עצמה, ויש לנו כאן מקום של ביקורות, רואים שיש לה כאן כוכבים? ל-16 ביקורות, ציון של 4.6, יפה מאוד. מופיע לנו כאן כתובת, מופיע לנו שעות פעילות, טלפון, מקום של שאלות ותשובות נפוצות, סטטיסטיקות על פעילות עסק, מתי עושים יותר, מתי מספחות, אפשר להכניס גם סרטונים, כן. ביקורות רואים, אפשר לראות פה מי ישיר ביקורות. זה מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד נוח ומאוד פשוט לעשות את זה. זה חינמי לחלוטין ואין סיבה שלא יהיה לכם. לכולם פה יש ג'ימייל? היא לא צריכה לשנות בעלות, זה בבעלותה. לא, אבל יש כזה אחד שאני צריכה לשנות על הבעלות. אז כשאת נכנסת, אני בדיוק קראתי לה את זה, כשאת עושה את החיפוש ועולה לך לגוגל מביזנס, אז יש לך פה, תחת לטלפון, רשום, האם זהו עסק שלך? וזהו? כן, את לוחסת את זה, את מרשת בעלות. אבל איך עושים את זה חינמי? זה חינמי לחלוטין, לא עושים את זה. את לא צריכה לעשות. לכולם פה יש ג'ימייל? כולם יש ג'ימייל? כן. אתם נכנסות לחשבון הג'ימייל שלכם, מתחברות, אוקיי? ויש לנו באפליקציות, אוקיי? רואים את הסימן הזה של החנות פה? אוקיי? בבקשה. אבל יש איזשהו משהו עם זה שלוקח שבועיים עד שמאשרים כתובת או משהו כזה, צריך לקבל קוד, לא?
זה פורטל הפרופייל, אז הפרופייל, סליחה. אתם יכולות או לעשות את זה מתוך הג'ימל, או פשוט לכתוב בגוגל, גוגל מי ביזנס, או גוגל העסק שלי, וזה יביא אתכם לכאן, על אותו עיקרון. ובעצם מה שזה יעשה, זה שהוא יעביר אתכם מעין סדרה של שאלות, תשאלו מה השם שלכם, מה השם של העסק, טלפון בעסק, מה שעות הפעילות, אתם פשוט יצטרכו לענות על השאלות. וצריך להכין צילומים. אפשר לעלות צילומים נורא. אפשר ורצוי. אפשר ורצוי. אבל נכנסים, אי אפשר למחוק כמו שהיא אמרה, כאילו אי אפשר. אפשר. כן אפשר. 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 את שעות פעילות, יש לך בחירות, ואין לך אף בחירות, שזה לפי, שאין שעות קבועות. אין לך איפה לכתוב את זה. את יכולה פשוט לא לשים שעות. אבל לא מצליחה. אז בסדר, אתם פשוט נכנסות, תיכנסו לגוגל מי ביזנס, אתם יכולים, כמו שאמרתי, או להיכנס מכאן, או פשוט לרשום בגוגל, תמידי עם גוגל מי ביזנס. איך נגיד לחלון הזה עם כל הס... פה יש לי עד התמונה שלך, יש בנייה, יש פה את הריבועים האלה. אין בנייה? כאילו, שאת רואה את הסימן הזה? כן. אז זה מה שיהיה. הכל יכול להיות בנייה. הריבועים האלה. כי זה משהו שהוא מובנה יותר, כלומר, תתחיל לעלות לשם תמונות ולראות את המילות, זה אפליקציה של כמה וכמה וכמה אפליקציות שעובדות ביחד, זה לא מתלבשה כל כך טוב עם סמארטפון. יש אפליקציה, אתה זה שני אפליקציה של גוגל מי ביזנס. כן. ואז אולי את יכולה, תראי, לפעמים שזה מובנה בטלפון עצמו. יש לך כלים של גוגל, תקריאי שאת הכלים של גוגל. תזכירי לנו את שמה. נטע הדר יצחק. נטע. נטע שאלה רותי, וזה מעניין, דף נחיתה וזה, זה כאילו שני דברים ש... כאילו, מה ההבדל ביניהם? מה עושה? בין דף נחיתה ל... לדולר? אין קשר ביניהם. גוגל מי ביזנס זה בעצם תצוגה כזו שעולה בתוצאות החיפוש, כלומר שמחפשים את העסק שלכם, או דברים שקשורים לעצמם, זה יעלה ככה, אוקיי? זה אין לי פה, אין פה שקורים. זה כאילו מקפיץ את זה? לא, ככל שיש לך... כן, פשוט... יש בעיה, אבל אם זה לא... אנחנו דוח כל חודש על הפעילות שהייתה לך, על העניין שאנשים חיפשו אותך. בגוגל. כן. באותו, כן, באותו... ועל הפעילות שעושים בגוגל, לא? אמרת, אהלן, וגם חיפושים אופן, כמה אנשים התעניינו. יש פה אפשרות לעשות גם דרך אגב כתובת לאתר, אז אני כמעט צריך לעשות פה כתובת לאצי. אני פתחתי אתר עכשיו. אז אולי, אז להוסיף. וההבדל בין זה לבין דף נחיתה, דף נחיתה הוא בעצם כאשר אני עושה קמפיין, אני עושה פרסום כלשהו ברשת, מפרסמת מודעה בתשלום או לא בתשלום, אני שמה בו קישור שמוביל לדף שבו הם יכולים להשאיר פרטים. זה בעצם נקרא דף נחיתה, כי עליו הלקוח נוחת לאחר שהוא הקליק על המודעה. אז שם זה בעצם דף שיש שם מקום להשאיר טלפון, שם, אימייל וכנה, זה דף נחיתה. פה אין לך אינטגרציה כזו עם הלקוח, כלומר, את לא, הוא לא יכול לבוא ולהשאיר פה פרטים שלו, הוא יכול מקסימום להשאיר המלצה, אבל הוא כן יכול להתקשר אליי, יכול להיכנס לאתר שלה. יש לנו כאן הערות מהקהל, מביביאן. נשמח לשמוע. מביביאן אומרת שיש בעיה עם הגוגל ביזנס, כי צריך כתובת ומקבלים קוד אחרי הרבה זמן. אפשר לעשות לקבל את הקוד גם טלפונית, לא חייב לקבל את הקוד בדואר, כן, אם מבקשים את הקוד בדואר לתיבה בבית, זה יכול לקחת הרבה יותר בזמן. זה המיקוד, המיקוד, היא מתכוונת למיקוד? לא, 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 הם מבקשים כתובת פיזית של העסק, וכדי לאמת שהעסק באמת נמצא שם, הם שולחים לך קוד אימות בדואר, ואז את צריכה להתקשר אליהם ולהגיד להם את הקוד אימות, זה קצת מסורבת. דואר יש אפשרות? כן, בדיוק, בכללי גם אני עד היום. אם העסק שלי הוא וירטואלי, הם עדיין צריכים את העסק, את הכתובת שאני גרה בה. אם העסק שלך הוא וירטואלי, את יכולה להגיד שלעסק יהיה כתובת. ואז הם ישלחו לי ישר לטלפון. ואז כן, עושים את הטלפוני, זה או שזה יהיה מענה אוטומטי, או שגם קורה לפעמים שהם מתקשרים בעצמם, נציג שלהם מתקשר, ושיהיה בהצלחה עם המבטא הכבד שם. שמעת ויביאן? איזה אפשרי. איזה מבטא. יש להם, אני לא צריך להכיר אפילו מאיפה, אבל זה לא אמריקאי הרגיל, יש להם, זה מבטא נורא כזה. זה הודי. זה הודי?
עוד עם מצרים. מאוד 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 מסובך כזה, אני הרבה פעמים שאלתי, מה? זה קרוב לוודאי הודים. שאלים ככה כמה שאלות לאמת שזה אנגלית. שאלת לך כמה שאלות לאמת. איזה שעה ביום את מדברת איתה? אם זה ביום שלנו, זה הודים. אז אם בעצם מישהו משאיר חלילה הודעה, ביקורת נגיד לא חיובית, הכל בסדר, את מגיבה לו בצורה יפה וזהו. כן, אבל זה נשאר שם. זה נשאר, כן. זה לא חלילה. אבל את יכולה לענות בחוכמה. נכון? יש לך שם מקום לענות. אני תמיד אומרת שלא צריך לפחד מביקורות רעות. ההפך, זו הזדמנות שלכם להראות שאתם טובות וקשובות גם למי שלא, וההפך, זה מגדיל אמינות. כלומר, מי שרואה בעסק שלו רק דברים טובים, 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 אומרים לו, יאללה, נו, ביקשו כל החברים שיגיבו לו. בדיוק, כשרואים גם ביקורות רעות, אומרים, אוקיי, בסדר. אז הרוב פה היה טוב, קצת רעות, אז אוקיי, אז יש פה אמינות. אז גם לרעות אפשר להגיב, כאילו, בצורה טובה, לתת להם מענה. אני מאוד ממליצה להימנע מה... צר לנו לשמוע על ניסיונך הלא מוצלח, אנא צור איתנו קשר ונעזור לך. אל תענו דברים כאלה, תענו לעניין, אל תפחדו לחשוף פרטים, כאילו אם מישהו בחר לבוא איתכם ראש בראש ולעשות שיימינג, תגידו לו, לפי הנתונים שלנו, היית אצלנו בתאריך כך וכך, מה שהיה וואלף פט ג' במידה והוא אומר דברים שיש לכם מה לענות עליהם, כלומר שהוא טעה בהם. אל תפחדו להוריד לו תאף, תורידו את זה, בסדר? תעשו את זה וזה בסדר וזה מראה מקצועיות. אם הוא צודק ובאמת היה משהו לא בסדר, כן? אפשר לענות. אנחנו מבינים שעברת משהו לא נעים, שהתאכזבת מהמוצר. לצערנו אנחנו לא יכולים לקלוע לטעם של כולם, אבל זה תמיד מוזמן לבוא ולהתרשם, אולי תמצא משהו אחר שתמך יותר, או כל דבר כזה, אבל לא, לא, לא להיבהל מביקורות רעות, ולא לפחד להיכנס למי שצריך להיכנס, ובאמת, כמו שאמרתם, אין פרסום רע, הכל מצוין. אפשר לבקש כאילו קליינט? זה לא אפשר, זה חובה. כלומר, מהרגע שעשיתם גוגל מי ביזנס, אתם מבקשות מאנשים, יהיה לכם, כאתם כמנהלות, יהיה לכם קישור לביקורות, אתם פשוט שולחות את הקישור של הביקורות ללקוחות שבאים, אומרים בבקשה, אנחנו נשמח אם תיכנסו ותדרגו ותגיבו לנו, כדי שנוכל להגיע יותר לקוחות. יוצאה מכן קבוצה, אתם שולחות את הלינק של הגוגל מיי ביזנס, ואומרות תדרגו אותנו בבקשה. תוסיפו תמונות. כן, תדרגו אחת את השנייה בהחלט. אבל כן, גם ללקוחות שאתם אומרות, אל תעשו את זה בקטע של אנחנו נשמח אם תשאיר לנו ביקורת אם היה לך כיף, תודה, אלא בקטע של זה מאוד יעזור לנו אם תדרגו ותשאירו לנו ביקורות כדי שנוכל להגיע לעוד אנשים ולארח גם אותם. ואז הם עושים את זה בשמחה, כי אומרים, זה יופי, אני יכול לעזור, בטח, זה כיף. כן? אז לעשות את זה בצורה כזו, ולא בקטע של תעשה טוב, תעשה זה. אוקיי? אז אנחנו עושים את זה. איך אתם עושים את זה? פשוט ברגע שאתם תבנו, אתם תוכלו להיכנס לביקורות שלכם, פשוט להיכנס לביקורות, להעתיק את הקישור ולשלוח, אוקיי? אני יכולה אפילו לנסות להגיד פה, זה לא אמנם לא העסק שלי, אבל ככה, יש את 16 ביקורות, אוקיי? נכנסתי לביקורות, פשוט את הקישור הזה שיש פה, אוקיי? השורה הזו למעלה, אתן מעתיקות ושולחות ללקוחות, אומרים, אנחנו נשמח אם תיכנס לקישור ותעזור לנו על ידי דירוג וביקורת שנוכל להגיע לעוד אנשים ולארח גם אותם, ומי שיכנס פשוט ילחץ פה על כתיבת ביקורת ויכתוב את הביקורת בעצמו, היא יכולה לדרג אתכם עם כוכבים. אבל נשמח שתדרג, אני רוצה לרשום את הסיוח שלה. מה זאת אומרת? אנשים שיתרפו את זה. אני אתן לך עוד בביקורת. ברגע שאתם עושים את העסק שלה, אנחנו נשים לדוגמה משהו דומה, מסיבה שלה, אז... החיה זה נורא קשה. לא, אני צריכה שיש יותר ביקורות לצאת שתהליך. בדיוק, בדיוק רגע חשבתי על זה. שזה לא יהיה. שמה? אני לא יודעת, את לא מתחננת, אני אומרת, לא, קורה, למשל, אצלי קורה שהקליינטים מבקשים ממני לצלם אותם בסיום הריקים, עומדים עם עבודה וככה זה, ואז אני מצלמת אותם ואני שולחת להם את הצילום. אני יכולה לצרף אותה הסתמנות, גם את ה... נכון, נכון. בלי שזה ייראה. נכון, צריך להגיד. שמחתי לארח אתכם, מוזמנים להיכנס לקישור ולהשאיר את זה. שמחתי מאוד, אבל עכשיו אני לא... מאוד אלגנטי. כן, וזה בא עם מתנה קטנה. נכון. וזה גם עוד חיבור, עוד חיבור, שלחתם את התמונה של זיכרון. ולעשות את זה כשיש להם עוד זיכרונות טובים. אני בגלל זה תמיד ממליצה, במיוחד אם אתם מארחות אותם אצלכם, אז עוד בזמן שמצלכם, לפני שמוכרים בכל השלב התודעתה, להגיד להם, נשמח מאוד, אתם אולי לא יודעים, אבל אני מופיעה גם בגוגל, ואני אשמח מאוד לארח כאן עוד אנשים, אם תוכלו בבקשה להיכנס ולדרג אותנו ולספר קצת על הערב שהיה לכם כאן, זה יעזור לנו מאוד כדי להיחשף לקהל רחב יותר. שאני אסביר להם את זה. כי לא,
אני בחיים לא הייתי עושה את זה, אבל. כן, גם אני. בחיים לא, אין לי זמן, אני לא מבינה בכלל את כל ה... סוף המפגש. אנחנו לוחצים על קישור, את אומרת לה, ואני אשלח לכם קישור, ואני אשמח את הלחצו לקישור. לא, בתור אורחת. אה, לא, אני אומרת, אנשים עושים את זה בלונטרית. אנחנו צריכים להבין, יש נקודת מוצא מאוד חשובה לעסק, בכלל, לכל אספקט בעסק, בחיים לא לחשוב כבעל עסק. אף פעם. תחשבי אך ורק בתור לקוחה. כן? ולא את הלקוחה של עצמך, אלא הלקוח האמיתי שלך. אז זה לא, כאילו, לא בשביל אני, אבל זה לא מעניין מה את היית עושה, מה את חושבת על זה. מעניין אותי מהלקוח. מעניין, הלקוח עכשיו כיף לו, יש לו חוויה טובה, הוא ישלח עכשיו למשפחה, בוא, איזה מקום הייתי, זה כיף. הוא כבר בראש של לפרגן, זה יושב לו שם. או, תראית, לקוחות שחוזרים. גם, בוודאי. אז אני אומרת, הלקוח כיף לו, הוא נהנה, וכשהוא עם כל ה... את יודעת שיש לי הגילים בדיוק כמו שלך, את בצבע אחר, אתה מכיר אותם פה בין קארם. איך אתה עושה עכשיו לפוסקית על הפרישה? קניתי אותם פה בין קארם, אבל לפני כמה שנים. אז רגע, אז אולי... זה שלך? זה שלי. לא, זה חברה שלי, סימה גמליאל, ואני מוכרת את התחשיבים שלה. זה פה, קניתי אותם פה בין קארם. האם את שאלת כולה איפה? איך היית כאן? אמרת שאלה, לא עוזר. לא, אני לא לימדתי פה, אני לימדתי פה לטיול עם אמא שלי. אולי יש משהו דומה לצדה שלך. רק צבע אחר, רק צפולים ופרחים לבנים, כן, כשניים. אין אנשים. רגע, זה היה לי צבע אחר? כן, כן. נכון? נכון אחד לבן, אבל זה היה לפני הרבה הרבה שנים. הרבה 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 שנים. לפני שגרתי בירושלים, ואני גרה פה... יש לומרות שאני פלסטיות והרבה אומניות בצורפות. רוסי, אפשר להדליק את האור שיהיה. בקטע. עכשיו אני בא לי לשלוח לך את זה, שירי. נראה לי שזה היה משהו, המעיין, משהו כזה, לא זוכר, אבל זה איפשהו, זה היה מפה, בלבדו. לא יצא נחמי. המעיין אחד? אולי בבית חבל? לא, לא. לא. מעיין אחד, גלריה של המעיין. לא משנה, גם. אנחנו נעלה על זה, אני אגיע הביתה ואצלם את קנת גורה, ואת קנת כולכם, אני אצלם את הקופסה. אבל זה בדיוק. לא, זה לא נשמע לי שזה מייצא, שזה לא אצלי. לא היה כחול. אז בקיצור, וזה מפתח באמת, כשאתם באות לכלוב פוסטים, כשאתם מזמינות אנשים, כשאתם מערכות אותם, כשאתם אומרות להם להתראות, כל דבר עונות להם על שאלות, אתם בכלל לא חושבות כנשות עסקים ולא כמנהלות העסק, שום דבר, אתם חושבות אך ורק על הלקוח. מה הלקוח עכשיו עובר כשהוא מדבר איתי? מה הוא חושב כשהוא קורא את הטקסטים שלי? מה הוא מחפש בטקסטים שלי? איזה שאלות עולות לו לראש שאני צריכה לענות לו עליהן? אתם חייבות לא להסתכל בעיניים שלכם, זה לא מעניין מה שלכם לספר, ולא מעניין מה בדיוק יצרתם, ולא מעניין מה הסיפור שגרם לכם, לא מעניין. מה שמעניין זה מה הלקוח מחפש בתוך זה. ואת זה אתם צריכות להדגיש תמיד, בדיבור, בכתיבה, בהתנהלות, בבקשות, בהכל, הכל, הכל. זה טעות הכי גדולה של בעל עסק לחשוב כבעל עסק. הכי, הכי, הכי גדולה. כאילו, אתם תמיד חושבים, ואני אעשה, ואני תחכום וזהו. אני תמיד שומעת את זה כשאני מלמדת כתיבה שיווקית, די, זה נדוש, אני מכירה את זה, כולם אומרים את זה וזה. אבל את אומרת עכשיו דבר בהיפוכו, כי בפגישה הקודמת שלנו, אנחנו עשינו פגישה, היינו צריכים לעשות הצגה של העסק שלנו בפני, ולקחנו ויויאן שתייצג את הסוכנים, סוכני הנסיעות, ואמרנו לה את הדברים, ואני למשל, בדעה שלה, והצגתי את עצמי בתור חוויה מפונפנת כזאת, ואז היא אמרה, לא הבנתי בכלל מה את עושה. לא, אבל יכול להיות, יש הבדל. תלוי מי הלקוח שלך. במקרה של ויויאן בהצגה הקודמת, הלקוח שלך הוא סוכן. נכון, לכן יש שונה. פה מה שנטה מדברת, היא אומרת על הקהל הרחב שבא הבית, אז זה שני דברים שונים. הסוכן צריך מי, מה, מתי, איך, כולה, מה, כמה. נכון, את רוצה את מהר להבין מיד. אבל זה גם, זה סוג של לקוח, אז את מבינה, את צריכה לחשוב מה הלקוח שלך רוצה, אם הלקוח שלך עכשיו הוא סוכן נסיעות, הוא רוצה לדעת פרטים יבשים, הוא רוצה לדעת מה עושים ללקוח, הוא רוצה לדעת למה שווה לו להביא אלייך, כלומר, מה יוצא לו מזה? אבל קשה מאוד לשאול את המנגדם שמתקשר אלייך, תגיד לי, אתה בא לבד, אתה בא עם אשתך, אתה בא עם... מה, מה זה שאלה? לא, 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 את מיוצרת, כמה אנשים? זה ברור, זה לצורך... הסוכן, אתה מארגן, אתה מפעיל. רגע, אני מלמדת, עושה סדנאות ציור. כן. זוגיות. קטנות. קטנות, כיתת אמן אני קוראת לזה. כן. ואנשים מתקשרים אליי, you name it, לא חשוב, ממש מכל השאלה. איך זה קורה, כשאנשים מתקשרים אליי, ואיך מתנהלת השיחה? וזהו, אז יש הבדלים גדולים, אז יש אנשים, כמו שהיה לי, למשל, לפני כמה ימים, מתקשרת אליי מישהי, ושואלת אותי, אני יכולה לעשות סדנה אצלה, ככה, אני אומרת, כן, בוודאי, מי את, מה, וזה, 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 והיא שואלת אותי כל מיני שאלות טכניות,
ואני, כל מה שאני מנסה להבין, מי היא, מה היא, מה היא יודעת, מה היא רוצה, מה היא רוצה. ובסוף אמרתי לה, אני אשלח לך את כל הפרטים, תני לי את, שם, את השם שלך ואת שם המשפחה. עד סוף השיחה, היא לא נתנה לי את השם ואת השם משפחה. הרגשתי שהיא מחזיקה את זה, כאילו בתור קלף אחרון. תראי, אני קודם כל ממליצה לך, שכשמישהו מתקשר ושואל אותך, האם אפשר לעשות את זה סדנה, אל תגידי כן. לא ישר כן. הייתי אומרת, בשמחה, אבל מה את בדיוק מחפשת? בואי נראה שזה באמת מה שאת צריכה. כן. מבינה? אל תגידי ישר כן. תמיד זה נורא קשה. משהו מאוד חשוב שאני תמיד מלמדת בשיעורים, זה שאם את רוצה למכור למישהו מוצר, את צריכה לא למכור לו. כלומר, הישראלים נמצאים, ולא רק הישראלים, רוב העולם, בגלל, חוץ מהאמריקאים שמאוד קל למכור להם, רוב העולם הוא ככה עם פרסומות ואנשי מכירות והצעות וזה, אנחנו רוב הזמן בסטייט כזה של התגוננות, שכאילו, אל תקפור לי, תעשה דבר, אל תקפור לי, אני לא רוצה עכשיו, שתפקי לשכנע אותי. כן, אבל בן אדם מתקשר, אז זה קצת אחרי. אז לא, אז בן אדם מתקשר, אבל גם כשהוא מתקשר, יש לו את החצי מגננה, כי הוא מתעניין, אבל הוא אומר, תעשי טובה, תשאירי לי את הבחירה, אל תתחילי לפועל. נכון, הוא לא רוצה להתחייב. בדיוק. הוא לא רוצה להתחייב. נכון. ואז פה, את צריכה לבוא הפוך על הפוך. כלומר, אם את בקטע של, אני לא בטוחה שאני רוצה בכלל למכור לך, פתאום הוא יגיד, מה שאתה אומרת, אבל אני רוצה, אתה תמכרי לי, מה קורה שם? אין מצב. וזה לא בשביל להעלים אותו ההפך, זה בשביל להפוך את מעגל הכוחות, כי כלומר, כרגע הוא בעמדה של, אני מעלייך, אל תחפרי לי, תני לי את הפרטים שאני רוצה, ואני אחזור אלייך. כשאת הופכת את מעגל הכוחות ואת אומרת לו, אני אחליט אם אני רוצה למכור לך, אני אחזור אליך, זה קצת משתנה. אז איך אנחנו עושים את זה בלי להעליב? וזה משתנה לטובה, כי כלומר, ברגע שהוא יורד מעט שהוא נמצא לה, אז הוא מוכן להתאמץ, כי אנשים מאוד רוצים שיאהבו אותם ויקבלו אותם ולהתקבל לה, אז הוא כן ירצה לקנות. אז איך אנחנו עושים את זה בצורה נכונה בלי להעליב את הלקוח? אני לא קופצת עליו, אומרת לו, בטח, תבוא, מתי אתה רוצה, מחר, פנוי, בוא, הכל טוב. לא. כן. לא חיזור. בדיוק. שלום, אפשר לבוא לך סדנה? תלוי, מה אתה מחפש? לא, ואז שהוא יסביר, אני רוצה פה, והקטע הכי חשוב... יש פה גם משהו במה שאת אומרת מאוד יפה בעיניי, מעבר לזה, זה באמת להקשיב לו ולראות מה הצורך שלו. וזה בדיוק מה שבאתי להגיד, זה המחדה. זה יחס אישי. זה מה שבאתי להגיד. אני אספור לך משהו שאתה רוצה, אני לא מלבישה עליך. בדיוק. איזה שטן. זה מפתח מאוד חשוב, פה רגע רק נעשה את המשפט כדי שקייני עם זיכרון. מאוד מאוד חשוב. אני צעירה, אבל בגלל שהמוח שלי רץ ב-20 כיוונים במקביל, אז אני מאבדת קונטקסט מאוד מהר. אז אני לוקחת את הדברים, אז בקיצור מאוד חשוב בשלב הזה, ברגע שלא קפץ זוהרת לו כן, אני אמרת לו תלוי, מה אתה מחפש? זה השלב שאתם שותקות ולא אומרות מילה, לא, כן יש לי את זה, לא, בטח, כן, בטח, זה מתאים, לא, כלום, להיות בדממה ולתת להם לדבר כמה שיותר, כמה שיותר שהם ידברו ומה הם רוצים ומה הם מספרים ולמה הם מגיעים ועם מי הם באים והם בדיוק חשבו והם בדקו אצל ההוא וראש... ואתם אפילו תשבו עם דף ועד לאתכם ותכתבו מילות מפתח לדברים שאתם יכולים אחרי זה להציג לו ולהגיד לו, אז בטח כמו שראית במקומות אחרים ששם מציעים ככה וככה, אצלי אני מציעה בדיוק מה שהוא ביקש. נקנח מה אני עושה, נורא פשוט. כאילו, יש לי סרטון. לא, אל תשכחי לי סרטון. לא, את צריכה לסגור איתו בשיחה. לא, אז השיחה היא לא שיחה, טלפון היא שיחת וואטסאפ, ואז את לא יכולה לשאול באופן חופשי. אני לא שואלת שאלות, אני מנסה בין השורות להבין אם זה אנשים צעירים, המבוגרים, האם זה זוג של גבר ואישה. אז שאלת המפתח אצלכם, מה אתם מחפשים? אז זה לא שאלת מפתח, כי אני יכולה לתת הכל, אני יכולה... אני לא רוצה. לא, זה לא אני יכולה לתת הכל. אני נותנת לאנשים... אבל את מסתכלת, אני נותנת לאנשים את התשוגה של עצמי, הם יודעים, מה שהם מתקשרים אליי, הם כבר יודעים. בסדר, אבל זה לא משנה, הם יודעים, ובראש שלהם יש להם את התוכנית שלהם, את הפנטזיה שלהם, איך זה אמור להיות. את לא יכולה להחליט בשבילם מה את נותנת להם. את יכולה רק לשאול מה אתה מחפש. ותני לו להגיד לך מה למכור לו. כי אם את תבואי ותגידי לו מה שאתה רוצה, אני עושה. הוא לא מחפש מוצר. זה לא משנה, זה לא משנה, אני לא מחפשת מוצר, אני סוכנת, אני מחפשת מוצר, למה את אומרת שאני מחפשת חוויה? אני מחפשת מוצר. אם הוא לא סוכן, דברי אליו כמו לא סוכן, אבל השאלה הזאת היא שאלת הנחיה נכונה, השיחת מכירה. אם את רוצה לדעת בתחילת השיחה, אם הוא מורה דרך, סוכן או משהו כזה, או בן אדם פרטי,
אני בדרך כלל ישר שואלת, כאילו, להבין קודם כל מי עומד מולי מהצד השני, כדי לדעת איזה סוג של שיחה לנהל איתו. נכון, אולי יש הבדל. תקשיבי, אני אשבר לך קטע. בעברי הרחוק, רחוק, רחוק, הייתי פסיכותרפיסטית. וכשסיימתי את הלמדת פסיכותרפיה, הייתי כל כך נרהבת לפתוח עסק ולקבל לקוחות, שפשוט יצאתי לעולם והכרזתי, אני פסיכותרפיסטית, כל מי שצריך יבוא. וכל מי שהתקשר אמרתי לו, בואי, אני עושה הכל, מה שאתה צריך, אבולה, אני מטפל, מה שאתה רוצה, את יודעת מה הגיע אליי? וכל מי שאף פסיכותרפיסט אחר בעולם, אז אם לקחת, הגיעו אליי, אנשים עם בעיות זהות, אנשים עם סטיות, את לא רוצה לדעת שאני לא הסכמתי לפגש איתם במקומות פרטיים, דברים של כדורים קשים לא עוזרים. עכשיו, אם את תמשיכי להגיד, אני עושה הכל, מה, מה שאתה רוצה? צריך להגדיר ולשים גבולות. א', להגדיר ולשים גבולות, אבל ב', תדעי לאיפה את נכנסת. כלומר, את אל תגידי מראש שאני עושה הכל. יכול להיות שיש דברים מישהו יגיד לך, אני ואשתי חולמים על סדנת עירום, בא לך לעזור לנו? כן. אוקיי, אז אנחנו... נכון, אבל אני באמת בשלבי הלמידה, כי... אז בגלל זה אני אומר... זה בא ללמד. אני נותנת לך את הכלי הכי הכי פשוט. כל מי שמתעניין, לפני שאת מפרטת לו מה את עושה, גם אם הוא רואה את הפלייר, לפני שאת אומרת לו מה האופציות ומה אפשרות ושעות ומחירים וכל, כלום. את לא מוציאה מילה על מה שיש לך לתת לו לפני שאת שואלת אותו מה אתה מחפש. גם אם הוא מחפש חוויה, את הכלל. הם אומרים לי. אני אגדיר את הכלל, את מוכרת לו מה שהוא רוצה לקנות. בדיוק. זהו. גם הוא יגיד לזה, הוא מחפש חוויה, הוא יגיד, אני ואשתי, סליחה, אני רוצה להשתיק את זה, אני ואשתי חוגגים יום נישואים, חשבתי להפתיע אותו במשהו טוב, רציתי לרגש אותו, ונענענענע, ותגיד, אתה יודע מה? יש לי משהו בול בשבילך, יש לי ערב לזוגות אינטימי, אנחנו עושים פה אווירה, פגז, שמים פה, אתה יכול לשלוח לי שירים שאתם אוהבים, במיוחד שאשתך, ואנחנו נרגש אותה ברגע, כלומר, את צריכה לשמוע ממנו, מה הוא רוצה, ומבין השורות להבין איך את יכולה לעשות לזה אימפלמנטציה משלך, ולבוא ולהגיד לו, אופ, בוא, אני מציעה לך את זה וזה וזה. הסיכוי שלך לסגור בצורה כזאת הוא הרבה יותר גדול, כי כאילו, הבנת מה הוא צריך, את לא צריכה לגשש ולעשות אולי עם מנסה מפתע כזו, הוא השתכנע ברגע שהוא ישמע שאת עונה לו על הצרכים. הוא מכר לעצמו. ואת לא יכולה לענות לו על הצרכים אם את לא יודעת מה הוא צריך, לכן את לא מציעה כלום מפני שאת שואלת מה אתה מחפש. בעלה של בדודה שלי נתן כאילו משהו שמתאים מאוד. הוא מספר שלהם הולדת שלו, הם היו כמה חבר'ה, ואשתו מאוד רצתה להפתיע אותו, והתקשרה לאיזו קבוצת מטפלים, לבקש טיפול שיעשו לו כאילו בהפתעה כזה שהם יבואו, והוא ייכנס לחדר, וכבר המטפלת מגיעה עם המיטה, והיא שכחה להגיד דבר מאוד מאוד קריטי וחשוב, שבעלה לא יכול לסבול מגע של גבר מטפל, ואז הוא הגיע לשם, וכאילו הוא ממש אמר לי, פשוט הוצאתי את הסכום שהוא היה צריך לקבל באותו ערב, אמרתי לו, תקשיב, אתה מאוד נחמד והכל, אבל אני מתנצל, אני לא מסוגל, קחת מה שמגיע לך, והמטפל כאילו היה בשוק, אז אני לא, אבל אני צריכה לעשות את זה. אמר, לא, אתה לא צריך, כאילו, אבל זה פרט שהוא ממש מהותי, כאילו. אני מרגישה שיש המון דברים שאני פשוט לומדת כל הזמן. ברור. זה, בקיצור זה, זה גם חוסר לך המון עבודה, המון זמן, והמון... כמו שאמרת, שיחה מתישה. לא, זה דווקא כל יש לי הרבה מזל. זה פשוט המפתח הוא לשתוק. בשיחות נחייה? בשיחות נחייה המפתח הוא לשתוק. חיפשתם את הסטודיו? הסטודיו למעלה ויהיה פתוח מוכר יותר. ויש שם בערך? באחד וחצי. באחד וחצי, זאת אחד וחצי. תודה. מוזמנים לחזור. לא בשביל זה, אני לא שמה את הכתובת שלי לאלון. לא, זה בסדר. כל אחד משהו לא, למה לי שאני פתחתי, נשארתי פתוח עד הסוף שם, אז כתוב, אז יש את השלט. בעלי העומד בחוץ עם מכונת עירייה. יחד עם שלום הם יעשו משמר אזרחים. בסדר, אז הוא מבטיח לשיחות מחירה, וואטסאפ, טלפון, לא משנה מה, זה לשתוק. פשוט לשתוק. מי שצריך לדבר רוב הזמן זה דווקא על הכוח. אתם יכולים לשאול שאלות מנחות, מה אתה בדיוק מחפש? מה אשתך אוהבת? מה זה? כאילו... ממש שאלות שהן מאוד כלליות, שמשאירות להם הרבה מקום לדבר, מתוך זה להוציא את הנקודות החשובות, ואז את פשוט נותנת לו את החבילה של מה שהוא ביקש, וזה סוגר לך את העסק, מה שנקרא. בסדר? אני יכולה לראות שמה שהוא רוצה ומחפש בכלל לא מציעים לך, שאת לא... חבש שאני לא משנה. שאת מעוניינת. בדרך כלל, בדרך כלל, אנשים בקשים סדנה מסוימת. זה אקורי, זה עליי, זה אקורי, זה אקורי, זה אקורי, זה אקורי. זה כבר סגור, זה לא מחירה. זה כבר בדיוק, כבר קנה מאוד. טוב, עד כמה חשוב? אני ממשיכה לשאלה הבאה.
עד כמה חשוב לגוון בין התכנים והתמונות שמעלים לפייס לאלו של האינסטוש? תשובה, לא חשוב בכלל. זה נחמד, זה בסדר, זה ממש לא בעיה אם זה אותם תמונות בדיוק. כי ההבדל בין אינסטגרם לבין פייסבוק זה שבפייסבוק רואים בעיקר את המלל, ובאינסטגרם רואים בעיקר את התמונות. כך שגם אם זה אותם תמונות, לא על זה יהיה הדגש. כלומר, בפייסבוק לא יגידו, נו, זאת התמונה, זה משמם. לא, הם יתרחו לקרוא את הטקסט שצירפתם, לעומת אינסטגרם, ששם בעיקר מעניין אותם התמונות שהעליתם, וחוץ כלומר, אינסטגרם מתייחסים אליו יותר כנקרא לזה תיק עבודות, מאשר פייסבוק, ששם מחפשים להכיר מי הבן אדם. זה דרך אגב גם מאוד מאוד חשוב, אנשים קונים מאנשים, לא מעסקים. אל תהיו לי רובוט, תהיו בני אדם. כשאתן כותבות, תכתבו אנושי, תכתבו את האופי שלכם, תכתבו אתכם. אבל לא אתן, אלא הלאה, כוח. כלומר, גם כשאתם כותבות מנקודות המבט שלכם ומספרות על עצמכם ומספרות על העסק ומספרות על משהו שקרה לכם, זה לא אתן, אלא זה על הכוח. אם קמתם בבוקר עכשיו וראיתם מהחלון איזה ציפור שיש בעל ענף וזה נותן לכם השראה לציור הכי מהמם שבעולם, כן? אתן מתקדות.